למה אני פה? למה המנהלת שלך התקשרה אליי והזמינה אותי לבוא לשיחה איתה דחופה? בהתחלה נלחצתי, חשבתי שאני עשיתי משהו לא בסדר. אבל אז נזכרתי, וואלה, אני כבר לא לומד בבית ספר הזה. אחי הקטן, כן. אז מה עשית? לא מדבר, מה, נראה לך שאני מסבך את החברים שלי? בסך הכל רצינו לנסות לעשן. סיגרות אלקטרוניות, כן? אז אמרתי, טוב, אם הם יקחו, אני אזרום איתם ואני אקח שאיפה אחת. ניקוטין זה חומר מאוד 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 ממכר. אתה הולך באיזה דרך, הולך, סוג של שגרה, לפעמים שעמום, פתאום אתה מגיע לצומת. אתה יכול לפנות ימינה, שמאלה, אפשר גם להמשיך ישר, אתה חייב לבחור. עכשיו. הבעיה שלפעמים אנחנו מבינים רק אחרי שאנחנו מסתבכים ולא לפני. עכשיו אני מבין שלא חייבים להיות אחרי זה. אפשר לוותר כבר לפני. מתעכבת, בסוף מגיעה, ואני כבר מוכן עם המצלמה, פתאום גשם. ומי עמד מאחורי כל זה? אני והאינסטגרם. בדיוק עבר שם איזה מישהו עם אופניים חשמליים וזה, הוא פגע בו. מה בסך הכל רציתי? שהתלהבו ממני, שיחשבו שאני שווה משהו, שאני מיוחד? שמאחורי כל התמונות האלה שאנחנו מצלמים ומשתפים, יש אנשים שנפגעים. כי אם יש איזה מישהו שמתמודד עם חרם או שיימינג, הוא יתמודד איתו הרבה מאוד זמן אחרי שאתה כבר תשכח ותעבור הלאה עם החיים שלך. אז הנה עכשיו אני רוצה לתת לך 4 חוקים לאיך מתנהלים בכל מה שקשור להעלות תמונות וסרטונים לרשת. חוק מספר 1 זה חוק 10 שניות. חוק מספר 2 זה חוק העולם הפוך. החוק השלישי זה חוק יציאת החירום. והחוק הרביעי, חוק העולם האמיתי. למה נראה לכם שיש מים בפנים? מה? תחשבו יותר בכיוון של וודקה. אנחנו רק בני 14, ואנחנו שותים אלכוהול במקום ציבורי, והם לא יודעים כלום. לא משנה, בקיצור ביקשנו מהבנות שילכו לקנות כזה 2 פחיות של רדבול שם מהפיצוצייה, בשביל שנוכל לערבב את זה עם הוודקה. איך מרגישים? כמו מטורפים. יאללה, אין מצב אתה עושה את זה, אין מצב. זה פתאום כבר לא היה נראה כמו הרעיון הכי טוב בעולם, אבל אין מצב לסגת, נכון? כולם מסתכלים עליי, ונדב עכשיו התחיל עם השירים שלו. מה, אני אתקפל כמו איזה פחדן? כשתומר קולט אותה מקיאה, מוציא את הטלפון שלו ומתחיל לצלם אותה. יאללה, מה זה קשור לעגלה? את פשוט לא יודעת לשתות. כל הבומים שהיו לי קודם בלב, עכשיו הרגשתי אותם מטפסים לי על העיניים ועל המצח. פתאום הייתה לי סחרחורת ופשוט נפלתי. אתה מבין, אני פשוט פחדתי לספר לך, ועזוב, בכלל החברים שלי, בסוף הם יצאו הכי לא חברים. אבל לפני שקופצים ראש לבריכה בלי מים, כדאי לקחת בחשבון כמה עובדות חשובות. אלכוהול הוא משחרר ברקסים ידוע. פתאום אין את הכוח הפיזי או הכוח השכלי לנהל את עצמך בצורה נכונה. מי לא כדאי שילווה אותך הביתה? אני יכול לנסות לשכנע אותך לעשות דברים שלא מתאימים לך. אני הבנתי בחיים שאני צריך בראש שלי 3 יועצים שיעזרו לי להחליט החלטות. היועץ הראשון זה הידע שלי. היועץ השני זאת הגישה שלי. והיועץ השלישי זו האחריות. לא התכוונת? עכשיו זה כבר לא משנה, מה שקובע זאת התוצאה. עכשיו תקשיב, בזמן שדיברנו ראיתי את המנהלת נכנסת לחדר שלה, אז זהו, הגיע הזמן. לא. תקשיב, אני איתך, יהיה בסדר. פשוט תגיד לה כל מה שאמרת לי, אל תדאג.